אנחנו עושים למטבח החם. ויאללה. אנו שמחים לארח בטיסה הזו את השף שלנו, שחף שבתאי, ואת הקונדיטור אור בן אוליאל, אשר הכינו לנו הפתעות טעימות בסגנון צרפתי להנאתכם. צה נעימה וטעימה. יואו, איזה מהמם. הלו? איזה יפה, ניס. כבר בדרך, כאילו, מהמונית למלון, אתה יכול לראות כמה היא מהממת. אין דברים כאלה. כיף ענק פה. תקשיב, אני רוצה לקחת אותך היום איתי. אני כאן הרבה פעמים בשנה. אני חווה את ניס, אני נהנה כאן מהקולינריה, מהאוכל, מהשילוב תרבויות. יש לי כאן חצי יום להיות איתך. בוא נצא לדרך, אני אראה לך מקומות טעימים, מרתקים, וחוויה שתישאר איתך לכל החיים. בחיים שלי לא טעמתי בירה שעשה. מטורף. חיים. הסלט הכי מוכר בניס זה סלט נסועז, ואם אפשר לקחת את כל הסלט ולהכניס אותו בתוך סנדוויץ', וואי. יאללה, סלט נסועז בלי קו. מה החיבור של איטליה לניס? גיאוגרפי. למה שראה מהאוכל של האיטלקים? קצת הם לוקחים מהם, הם לוקחים מהם, אתה קצת רואה מוצרלה פה, אתה רואה קצת גבינת עזים פה, מתחברים העולמות. אז בצר זה הכי צרפתי. יאללה. פיצה זה הכי איטלקי, ובעצם יש לנו פה פיצה בצר. קרמלה איטלקית, אה? איזה יופי, איזה יופי. וואו, סוק הזה מנה מאוד אופיינית בניס. גדול. דבר ראשון, לפני שאנחנו מדברים על המנה. קודם פלפל. פלפל שחור. יאללה. יציאה. טעים, חרוכה כזו יותר. יציאה. שלוק חומוס. שלוק חומוס עם החומוס. טוב, אחד הדברים הכי צרפתיים, הכי ניסים, רטטוי. וואי, זה טעים. רטטוי זה הפיצה של הצרפתים. בעצם לוקחים את כל הירקות שיש עכשיו שהם בעונה, ועושים אותם הכל כזה ביחד. קח לחם. כן. ואתה פשוט טובל את הרוטב. אין דבר יותר טוב. בגט לרטטוי טוב, אין יותר טעים מזה. להיות בצרפת, להרגיש איטליה, זה ניס. זה מהמם. אוקיי, תראה איך אוכלים פיצה. יאללה. תפתח לחצי, מקפל לשתיים, תחזיק. תודה רבה. זה ביס מחכה לך. יאללה, שתהיה לך טיסה טובה, ואני ממשיך לטעום קינוחים. בון בון, שוקולה. עוד כפית ככה. מהקצב של החלב עם הקקאו, ועכשיו בואו ניגש לכוכב האמיתי שלנו, הקורסון שקדים. יש שקדים כלואים מבחוץ, ובפנים זה רק הקרם, ככה שהקריספיות היא רק מבחוץ, ובפנים הוא רך, הוא נעים, הקורסון עצמו הוא טרי, וזה כיף. I'm ready for the Instagram. וואו. מטורף. אין דבר שהוא יותר צרפתי מקרפ צרפתי, אבל אמיתי כזה שיש בו סוכר ואלכוהול טוב כזה. אני בחרתי עם גרן מריניה. טעים. בקרפרי קורונטה אתם יכולים למצוא גם קרפים מלוכים עם כל מיני דברים, שילובים של ירקות, גבינות, דברים טובים, וגם קרפים מתוקים. זה אווירה יש ברחוב, אה? שמח! בגלידריית פינוקיו תוכלו למצוא את הטעמים הכי מדהימים ומוזרים שתוכלו למצוא בגלידריה. יש פה גלידת שמן זית, גלידת עגבניה, גלידת פרג. אני נגיד לקחתי גלידה בטעם לבנדר, בטעם פריחת התפוז ובטעם גויאבה. אני עכשיו בפריחת התפוז. זה מהמם. זה לא טעם של תפוז, זה טעם של הריח של הפרח. עכשיו, אני בחיים לא אכלתי גלידה בטעם גויאבה, אבל אני כאן, בחול, בניס, כדי לנסות טעמים שאף פעם לא ניסיתי. וואו, לא ציפיתי לזה. מפוצץ בטעם של גויאבה. וזה למי שאוהב גויאבה, ואני אוהב גויאבה, אל תספרו לאף אחד. אתם משוטטים לכם ככה ברחובות ניס, ומצאתם לכם את השוקולטייריה לק.
אז הטיפ הקטן שלי אליכם זה כשאתם בוחרים שוקולדים, כל מיני דברים קטנים כאלה ושמים בתוך השקית, תעשו מיקס, גם דברים שאתם בטוחים שתאהבו, וגם דברים שיפתיעו אתכם, נגיד כמו ג'ינג'ר ושוקולד מריר, כאילו, לא טעמתי כזה דבר, אני רואה את זה מול העיניים שלי, אז למה שאני לא אטעם את זה? ניסי מהערים האירופאיות האלה, השפטות שיש בהם הכל. מקווה שנשאר לכם טעם של עוד, כי אני עכשיו ממשיך לטעום דברים טעימים ביד הבא.